אנחנו קוראים בסיפורי מעשיות, ברבי נחמן, בשיחות שאחרי המעשיות, בעוד ואב, זה הולך ככה, דע שיש שני מיני פלטין, יש שני סוגי ארמונות. ושני הפלטין דומים זה לזה, שני הארמונות נראים אותו דבר. אבל, אבל, באחד דר בו מלך, בשני דר עבד. יש שני ארמונות שנראים אותו דבר, אותו ארמון, אותו דלת, אותו שומרים, אותו זה, אבל... באחד גר עבד, בשני גר מלך. ובוודאי, באמת הוא חילוק גדול בין הפלטין של המלך, הפלטין של העבד. רק אף על פי כן אפשר לטעות ביניהם. רבי נחמן אז נראה בדיוק אותו דבר, אבל זה העבד, זה המלך. זה כאילו שני נראים אותו דבר, רק אחד אמת, אחד שקר. כאילו האמת והשקר נראים אותו דבר. אתה לא יכול לדעת. רבי נחמן הרבה פעמים היה משבח את עצמו. הוא היה אומר, אבל זה לא חוכמה שאני משבח את עצמי, כי גם אלה שמתנגדים אליי משבחים אותי, משבחים את עצמם ומבזים אותי. עכשיו, זה אותו דבר, אבל איך אתה יכול לדעת מה האמת? הוא אומר, כי יש קשר שמתקשרים הרבה נפשות עד שנעשה מבית בפלטין, כי מתקשרים אחד באחד, עד שנעשה מיסוד ואחר כך נעשה אוהל, עד שנפנה מבית במדור, וזה המדור הוא מדור לאמת. וכשצריכים לבקש אמת, מוצאים שם באותו המדור. ועל כן צפתה תורה אחרי רבים להטעות, אבל דע שיש כנגד זה קשר של רשעים שמתקשרים יחד הרבה נפשות של רשעים, כאילו הרבה טעויות ביחד אחד עם השני, ונעשה עם בית ומדור לשקר. ועל זה כתוב, לא תהיה אחרי רבים לראות. יש משפט שאומר, אחרי רבים להטות. זאת אומרת, מה שהרבים אומרים זה נכון, אבל יש משפט שאומר, אל תלך אחרי הרבים. והנה, בין שתי הבתים הנ"ל אפשר לטעות, היינו בין האמת והשקר. כי השקר מדמה עצמו לאמת, כי גם שם יש קשר מנפשות רבים, ואפשר לאדם לטעות, ואינו יודע איכן האמת ולאיכן נקרב את עצמו. אז רבי נחמן אמר, אז מה הפתרון? ודע, שעל ידי מצוות פדיון שבויים, זוכה להבין בין שני הבתים הנ"ל, בין אמת לשקר, בין מלך לעבד. כי השקר הוא בחינת עבד, בחינת ערור, בחינת ערור כנען, עבד עבדים. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר כזה דבר, אם אתה רוצה לדעת לזהות איפה הארמון של המלך, ואיפה ארמון של העבד, אתה צריך, יש מצווה אחת שאם תעשה אותה, היא תיתן לך את השכל לזהות. מה זה המצווה הזאת? פדיון שבויים. מה הפשט של פדיון שבויים? אם אתה רואה מישהו בכלא, תפדה אותו. תן כסף, מה זה פדיון שבויים בפשט? שאם תפסו מישהו, אתה מוכן לתת כסף כדי להוציא לו, זה פדיון שבויים. רבי נחמן אומר שמי שעושה את המצווה הזאת, על ידי זה הוא זוכה להבין בין שני הבתים, בין אמת לשקר. פדיון שבויים בעצמך, בתוכך. עכשיו, לא? מה זה פדיון שבויים בדימוי שלנו? הדימוי הוא שבתוכך יש דברים שהם שבויים. הם נעלמים, הם נסתרים, הם מודחקים. זאת אומרת, לחקור, אתה מתכוון... לא, יש בתוכך כוחות שלקחו בשבי כוחות אחרים. מה זאת אומרת? אבל מוצאים אותם... זאת אומרת, שיש בתוכך מחשבות מסוימות, שמישהו תפס אותם בשבי ושם אותם בכלא, והם לא מוכנות, והם לא יכולות לצאת החוצה כי מישהו תפס אותם. אחרי אתה רואה דוגמה שזה ברור אותך? אני אתן דוגמה. אני אסביר מה זה בפרקטיקה, לא בדוגמה. כי זה בשבי. אתה צריך לבדוק איזה מחשבות יש בתוכי ואני מדחיק אותם. זה נקרא מחשבות שהן בשבי בתוכך. שעל ידי חפירה בעצם, כאילו חפירה, חקירה. לנסות להוציא, זה כמו שיש בכלא. אתה חושב שזה נקרא, סליחה, יש אותה שנקרא תת מודע קצת? נכון, נכון, נכון. אתה צריך לבדוק מה נמצא בתת מודע ואתה מדחיק אותו. נגיד שאתה לא חייב לאופס. לא, אבל זה בשבי. דווקא מהתת מודע נראה טוב. בואו לא ניכנס את... לא משנה, לא משנה, לא משנה. הרעיון הוא שיש הרבה עומקים, גם בכלא יש צינוק, בתוך הצינוק יש עוד צינוק. יש מחשבות שאצלך נמצאות עמוק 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 מודחקות. מה שאמרת מקודם על להגיע לגרעין, בעצם זה זה, לא? נכון, זה זה. רק מה שבאתי להגיד בדימוי של רבי נחמן, שבדימוי שלו אומר ששני ארמונות, כאילו אל תחשוב שלזהות את האמת זה כל כך קל, טוב, כי זה נראה אמת וזה נראה שקל. רבי נחמן אומר, לא, נראים אותו דבר, זה אותו דבר, אותו ארמון, אותו דבר. יש סיפור שאותו נקרא בפעם אחרת, על בת המלך שהלכה לאיבוד, ושם מסופר שכשמצאו אותה, ראו שהיא יושבת בתוך ארמון מסוים. אה? ממים. לא, לא, זה סיפור אחר. זה סיפור שהבן אדם ראה ארמון. איפה זה נמצא?
אחד, בכל מקרה, זה מסופר בסיפור מדד בת מלך, היא אומרת לו ככה, היה הולך מחדר לחדר ובא לפלטין אחד, ראה איזה מקום וראה שישב שם מלך עם משוררים וכלים ומעדנים ומאכלים טובים והכל והכל, וצביעו את המלכה וכולם שוררו שירים והושיבו אותה אצל המלך וכו'. ואז הבת מלך הסתכלה עליו, אמרה לו, אתה מכיר אותי? אמר לה, כן, אני מכיר אותך, אתה בת מלך. שאל אותה, איך באת לכאן? אמרה לו, אבא שלי היה איזה משהו מסוים וכאן המקום הזה הוא לא טוב, כאילו למרות שזה נראה פיקס בדיוק מה שאתה חולם, אבל בתת מודע שלך זה אומר לך לא מחפש את זה, רוצה משהו אחר. ואז יש את הסיפור השלם, אז אמר לה, איך אני יכול להוציא אותך? אמר לה, איך אני יכול להוציא אותך? אז אמרה לו, אתה לא יכול, אתה חייב, אלא אם כן אתה תיקח מקום ותשב שם שנה שלמה וכל השנה תתגעגע ותצפה להוציא אותי. זה סיפור שלם על העבודה בת מלך, לספר אותו פעם בה. הבנו? הבנו, נמשיך ב...